என்னத்தாட்சி Daniel, la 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 la, ta ta ta, ta ta ta, walking, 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 walking. Now we stop. Yeah. Now we stop. Daniel, איך עושה קוקיה? קוקו, קוקו. קוקו, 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 קוקו. נכון, קוקו. מה נאכל לארוחת בוקר? ביי. דניאל, תגיד אימא. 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 נכון. אימא. באמת? תגיד נו. בוא, אם אתה עזור לחדר, היי, כל הכבוד, איזה ילד טוב, איזה חזק אתה, עלית לבד. דניאל, ידיים למעלה, ידיים למעלה. על הראש, נכון. על הכתפיים. אחת, שתיים, שלוש. בום בום בום. על הראש, על הכתפיים. אחת, שתיים, שלוש. מאחורי היער. אחת, שתיים, שלוש. קוקו, מי זה שם? מי זה מתחבא?